התוכנית הזאת תתנהג כלפי התוכנית כאילו אתה אוהב את התוכנית. ואז למוח תיווצר התנאה הפוכה. ברגע שאתה, לדוגמה, תלך, נגיד, דוגמה, זה תוכנית, ואתה תלך לקרוא, נגיד, תראה את הטיזרים לתוכנית, אוקיי? זה יגרום לך עוד יותר לאהוב את התוכנית, כי למוח תהיה התנאה הפוכה. למה אני עושה את זה? כנראה שאני אוהב את התוכנית. אפשר להגיד. אולי זה יגדיל את הסיכויים, בטוח שאתה אוהב אותה? לא, זה לא מחויב ב-100%, שום דבר לא מחויב ב-100%. אני אדבר על גישה, אני אומר, יש הרבה, אם זה גם היה אחד עובד, אם היה אחד שעובד תמיד ב-100%, גם לא צריך עוד שיטות, או עושים אותו וזהו, בסדר? למרות שגם זה לא בהכרח נכון, אבל בכל מקרה, פשוט, השיטה הזאת היא עוד שיטה. בן אדם, לדוגמה, נגיד, רוצה לאהוב מישהו, הוא צריך לשאול את עצמו, אם הייתי אוהב אותו. או אם הייתי אוהב אותו יותר, או נגיד מישהו אוהב מישהו, והוא רוצה לאהוב את המישהו הזה עוד יותר. או לאהוב אותו פחות, למשל, בוא נלך עכשיו על לאהוב יותר. אם אתה רוצה לאהוב מישהו יותר, שאל עצמך, אם הייתי אוהב אותו יותר, מה הייתי עושה? הייתי עושה ככה וככה, אוקיי, תכריח את עצמך לעשות ככה וככה, ואז למוח נוצרת פקודה הפוכה, כאילו התנאה הפוכה. אוקיי, אם עשיתי ככה וככה, כנראה שחשבתי ככה וככה, וכשעושים את זה הרבה פעמים, אז המוח מתחיל לחשוב, אז כנראה שאני אוהב אותו, אז כנראה שאני אוהב אותו, אז כנראה שאני אוהב אותו, ואז הוא אוהב אותו. אותו דבר לגבי, נגיד, רגשות שליליים. אם אדם, לדוגמה, נגיד, רוצה לסנוע מישהו, נגיד, בן אדם, נגיד, נמצא מקום עבודה, והוא רוצה לעזוב את העבודה. אבל הוא לא מספיק שונא את העבודה. הוא אומר, הלוואי שאני אשנא את העבודה. אבל הוא ממשיך להגיע בזמן לעבודה. אז הוא לא יכול לסנוע את העבודה, כי הוא מגיע בזמן. ברגע שהוא מגיע בזמן, הוא משדר למוח, אני אוהב את העבודה. אז הוא לא, אין לו תאומץ לעזוב את העבודה. אז יוצא את עצמך, אם היית בשביל להתפטר מעבודה, צריך לסנות עבודה. אם היית שונא את עבודה, מה היית עושה? היית עושה, הייתי מאחר, והייתי זה והייתי זה יפה. מעכשיו אתה מתחיל לאחר. מעכשיו אתה לא אומר לאנשים בוקר טוב. מעכשיו, כל פעם שאתה נכנס למשרה, אתה מקלל. אתה עושה את ה... ואז אתה שותה לעצמך במוח מחשבה, אני שונא את העבודה. כי כשאתה תבצע את הפעולה, המוח ישאל, למה אני עושה את זה? ואז הוא יניח שאם הוא עושה את זה, כנראה שהוא מרגיש איקס. אוקיי? זה ה... אבל אם אתה עושה את זה במודעות, נראה לי שמה שבא... וגם אם אתה עושה את זה במודעות, זה עובד. למה? מה מחייבת? אני אסביר, כי אם המוח היה מודע כל הזמן ב-100% למה שקורה, זה לא היה עובד, אוקיי? אבל המוח גם לא מודע כל כך. המוח פועל על אוטומט, יש המון התניות במוח. עובדתית, אם נגיד לדוגמה... אז בעצם אתה אומר שאתה פה עובד על איזה משהו שעובד על אוטומטי, אתה כאילו... נגיד שיש לך גינה. נכון, נגיד שיש לך גינה בחצר. אוקיי, ונגיד שאתה כל בוקר תלך, תשתול בגינה, תזרע, תטפח את הגינה, זה יגרום לך להיקשר רגשית לגינה. פתאום יהיה לך יותר אכפת מהגינה. זאת אומרת שאם אתה מרגיש... אבל זה גם לא גורם לסנוע? דוגמה, אני עכשיו... עכשיו אתה בא ואומר לי, תשמע... תתרכז טוב טוב, תתרכז. אתה שואל, אם דוגמה, נגיד, אתה תיתן למישהו יותר מדי, זה יכול לגרום לך לסנוע אותו בכלל. כן, אתה עוד יותר עובד בשביל, אתה עוד יותר... ולכן לא אמרתי... ולכן לא אמרתי שמה שאני אומר פה זה מוחלט באופן ב-100%. באופן יחסי. כן, שהסתנגויות, זה תמיד יכול ליצור את התוצאה ההפוכה. שאם אתה נגיד ממש לא רוצה לאהוב את הבן אדם, ואתה תתנהג כאילו אתה אוהב אותו, זה עוד יותר יעשה את הקונטרסט של אני לא אוהב אותו. לדוגמה, נגיד זוג, נניח, נגיד שאומרים, אם היינו אוהבים, מה היינו עושים? נפגשים כל יום. ואז הם ייפגשו כל יום, ואז זה בעצם יחשוף להם שהם לא אוהבים אחד את השני. נכון. אז הם לא יצאו להיות ביחד, דווקא בגלל שהם ניסו להיות ביחד, להעמיד פנים, בואו ננסה להיות ביחד כל יום, אז אולי נאהב יותר, לא רוצים את זה. לא, נניח אתה בא ונצחק אליה, בואו נלך לפה, נלך לפה, נלך לפה. אבל אני לא דיברתי על זה, אני דיברתי מצב שבן אדם רוצה להרגיש רגש מסוים, והוא רוצה לחזק את הרגש הזה. אוקיי. אם בן אדם אומר, אני לא רוצה להרגיש רגש מסוים, והוא יעשה פעולות, נגיד בן אדם נגיד, אומר, אני לא רוצה לאהוב מישהו. אתה רוצה לאהוב אותו? לא, אני לא רוצה לאהוב אותו. למה אתה לא רוצה? אבל לא רוצה לאהוב אותו. עכשיו, אם הוא יעשה פעולות של... שמבטאות אהבה, אז יהיה קונפליקט יותר חזק בין הרוצה לא רוצה, ואז השנאה תתגבר עוד יותר כדי להגן על עצמה. אוקיי. אז דווקא לדוגמה, במקרה כזה, נגיד אנחנו נגיד לבן אדם, אוקיי, נגיד אתה לא רוצה לאהוב אותו. אז נגיד שיש מישהו שאומר, אני לא רוצה לאהוב אותו, אבל אני חייב להתנהג כאילו אני אוהב אותו. איך אפשר לתחזק את הרגשות האלה? אז נגיד, תקשיב. תמשיך להתנהג כאילו אתה אוהב אותו, אבל אל תקצין את ההתנהגויות של אוהב אותו, כי כשאתה תקצין התנהגויות של אוהב אותו, אתה תגרום ללא אוהב להתגבר עוד יותר.
לכן תוריד את האוהב לרמה הנמוכה, ואז, ואז לא יהיה קונפליקט עם הלא אוהב. הבנתי. Okay? אבל אני חוזר ואומר הפעם, בהנחה שאתה רוצה להרגיש רגש מסוים. לדוגמה, אתה נגיד רוצה לגרום לעצמך לאהוב... אני אתן לך דוגמה על קונפליקט אצלי. אתה רוצה ראשית? אני דוגמה, עזמתי לב באופן יחסי, שיש קונפליקטים מסוימים שאני נמנע מלהיכנס אליהם. קונפליקטים. עכשיו, מצד אחד יש לי רצון להיכנס לקונפליקטים, כי קודם כל אני חושב שזה גם מקדם אותי בכל מיני דברים שלנו. מצד שני, אני מרגיש שיש לי כאילו רצון להיכנס ורצון לא להיכנס, כי אני מרגיש במתח, ואני כאילו כל הזמן... איך זה קשור למה שאנחנו מדברים? אני רוצה להנור את המתח. עוד פעם? להוריד את הרגש של המתח. אתה שואל איך אתה מוריד את הרגש של המתח okay. מהנושאים האלה? כן. אוקיי, מה לדוגמה? בוא נעשה דוגמה, בוא נחבר את זה. נניח שזה קשור. נניח, לא יודע, איך זה קשור. נניח זה קשור, נניח זה קשור, אוקיי. אז אתה תשאל את עצמך, אוקיי, מה... אתה אומר, אתה רוצה שבראש שלך לא להיות בלחץ מלחקור נושאים מסוימים. לא רק לחקור, קונפליקטים מסוימים בחיים, כל מיני קונפליקטים. אבל בוא נראה, קודם כל מה אני אמרתי, מה שאתה רוצה תכף לדבר על זה, מה אני אמרתי בסך הכל, יש לך אובייקט שאתה רוצה להרגיש כלפיו רגש מסוים. נכון. מה אתה עושה כדי להרגיש את הרגש הזה? אז אפשרות אחת אומרת, תבדוק יתרונות, תבדוק חסרונות, כל הסיפורים האלה, ויש אפשרות שאומרת, תלך מהסוף להתחלה. אוקיי. במקום לנסות לבנות את הרגש הזה, שאז הוא יוביל אותך להתנהגות שתקרה אחרי שתרגיש את זה, תעשה הפוך. כשאתה תרגיש את זה, איך תפעל? בצורה מסוימת אפילו תתחיל לעשות את זה, ואז יש דרך למוח שאתה רוצה את זה. הבנתי. לך לחדר כושר תתאמן כל יום, ואז יש דרך למוח, אני כנראה אוהב להתאמן, כי אחרת למה שאני אבוא לפה? אין היגיון. הבנתי. אני אוהב את זה, אוהב את זה, ואז אני אבוא לפה כל יום. אתה מבין? לופ כזה, זה כאילו לעבוד על המוח מהצד ההפוך. הבנתי. אפשרות אחת, אני אומר, אין לי מוטיבציה נגיד לעבוד. אין לי מוטיבציה לעבוד. אוקיי. שרות אחת אומרת, בוא נעשה עכשיו דיונים על לעבוד וזה וזה וזה, עד שתהיה לך חשק לעבוד. אפשרות שאומרת, תגיד לי, בהנחה שהיית מאוד אוהב לעבוד, מה היית עושה? היית עושה ככה וככה וככה. אז אוקיי, תתחיל לעשות את זה ותראה שהאהבה לדבר הזה תבוא מעצמו, כי למוח תהיה תנאי הפוכה. עכשיו, זה נכון שאם אדם שונא לעבוד, והוא לא רוצה באופן מודע לחזק אצל עצמו את האהבה לעבודה, זה לא יעבוד אצלו השיטה הזאת. למה? כי מהם שלא רוצה לעבוד, אז תגיד לו, תתחיל לעבוד, זה לא יגרום לו לאהוב עוד יותר את העבודה. לא מחויב לפחות שזה יגרום לו. אבל בהנחה שלהם יש לו ספקות, נגיד. בן אדם, לדוגמה, נגיד, נמצא במקום עבודה, ולא טוב לו בעבודה, והוא אומר, איך אני יכול לגרום לעצמי לאהוב יותר את העבודה? אוקיי, אם היית אוהב את העבודה, מה היית עושה? היית נשאר שעות נוספות, היית משקיע יותר, היית מחייך יותר, היית מביא פרחים למשרד, נכון? תעשה את זה. ואז זה עוזר למוח, זה כאילו כמו להגיד למוח, זה מה שאתה מרגיש. המוח שיש לו איזה ספק, אז הוא אומר, טוב, רגע, מה אני מרגיש? אני אוהב את זה או לא אוהב את זה? רגע, אבל הבאתי פרחים למשרד, אז אני אוהב את זה. אומרת שזה לא בהכרח נכון, אבל הוא אומר, כן, תראה, הרי, מה, מי מביא פרחים? מי שאוהב את המשרד, אז אם הבאתי פרחים, כנראה שאני אוהב את המשרד. משהו כזה. אבל אם אתה מודע לזה שאתה עושה את זה כמניפולציה. אז מה? שאלת את זה בהתחלה, אומר לך עוד פעם שככה זה. לא, אבל זה כאילו בהרגשה, שזה כאילו... אתה נגיד יוצא עם מישהי דוגמה, ואתה נגיד רוצה לגרום לעצמך לאהוב אותה. אם הייתי אוהב אותה, מה הייתי עושה? עכשיו, אם אתה לא רוצה לאהוב אותה, זה לא יעבוד. אם אתה רוצה לשנוא אותה, זה לא יעבוד. אם אתה מפחד לאהוב אותה, זה לא יעבוד. בהנחה שאתה רוצה לאהוב אותה. אם הייתי אוהב אותה, מה הייתי עושה? הייתי מתנהג בצורה מסוימת. בוא נתנהג בצורה הזאת, ואז המוח ישאל את עצמו, למה אני עושה את זה? זה רצון שבנו... אתה לא רוצה לאהוב אותה, טוב. אתה אמרתי בהנחה שאתה רוצה לאהוב אותה. בסדר, בסדר, שנייה, אם אני רוצה לאהוב אותה, אז אני כבר אוהב אותה. לא בהכרח. אתה רוצה לאהוב אותה? למה שאני רוצה לאהוב אותה, אם אני לא אוהב אותה? אני אסביר, כי אתה אוהב את עצמך ואתה חושב שזה לך משהו טוב אם אתה אוהב אותה. מה הבעיה? יש בתכונות שאתה אוהב ואתה רוצה? רגע, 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 אני אדבר. מה נסגר איתך? אתה אוהב את עצמך. נניח. ואתה חושב שיהיה לך טוב אם אתה אוהב אותה. אתה שואל את עצמך איך אני יכול לגרום לעצמי לאהוב אותה. לעשות לי טוב בעצם. ברור, בשבילך בסוף. לא, בסדר. בשביל זה. אז אני מסביר לך. לא, לא, אבל לא הבנתי כאילו שאני... אתה אומר כאילו... אתה עכשיו יוצא עם בחורה סינית. אוקיי? סינית. איזה בחורה? סינית. אתה אוהב בחורות סיניות נגיד? לא. ואתה עכשיו אמרת, אני חייב לדעת, אני חייב לאהוב אותה, אני חייב להתקע איתה פה, חייב לאהוב אותה. עכשיו אין מה לעשות. אבל למה? מה? אני אנסה להבין למה שאני אעשה לעצמי דבר כזה. בהנחה של סיטואציה, שאתה אומרים לך, או הסינית או כלום. אתה צריך למצוא דרך לאהוב את הסינית. הבנתי, הבנתי.
נניח, לדוגמה, לדוגמה. הבנתי, אז מה שאתה אמרת זה נכון. כדוגמה. הגיוני. דוגמה, נניח, איך אני אגרום לעצמי לאהוב את הסיני. אני עושה את כל מה שצריך, כאילו, מה שחסר זה בעצם, זה הרגש. עכשיו, אני אגיד לך מה הייתי עושה. הייתי עושה את הכל חוץ מהרגש, והרגש היה... אז אפשר לעשות הרבה דברים, אפשר לדוגמה לשבת לשאול, מה יצא לי טוב מזה שאני אהיה עם הסינית, לחזור על זה הרבה, עד שלך טוב מזה שאתה עם הסינית. אפשר להגיד הפוך, אם הייתי מאוד אוהב אותה, מה הייתי עושה? הייתי מדבר עליה בצורה מסוימת, הייתי מתנהג בצורה מסוימת, אני אתחיל לעשות את זה, ואז המוח יקבל פקודה הפוכה, שאם אני עושה את זה, כנראה שזה מה שאני מרגיש. כן, זה הגיוני, זה הגיוני. טוב, הלאה. עכשיו, אותו דבר לוקחים גם לכיוון ההפוך. אם בן אדם רוצה להרגיש רגע שלילי, אם הייתי שונא את הדבר, מה הייתי עושה? תעשה. עכשיו, יש פה עוד כיוון. אם אתה לא רוצה להרגיש רגש מסוים, אז אל תעשה דברים שהיית עושה אותם אם היית מרגיש את הרגש הזה. נגיד אני נמצא עם הבחורה הסינית, ואתה לא רוצה להתאהב בה, כי אתה יודע שאת מצליחה לחזור לסין. אוקיי? אתה יוצא עכשיו מישהי סינית ואת אוהב אותה. אבל אתה מפחד להתאהב בה, כי אתה יודע שאת מצליחה לחזור לסין, ואתה לא ניסה איתה לסין. לא, לא. אז שנייה. אז יש, אם אתה רוצה לשנוא אותה, מה תעשה? אם אתה רוצה לשנוא אותה, אז תעשה את זה. אבל יש לא את הכיוון הזה. יש מה אתה צריך לעשות כדי לא להתאהב בה. הפוך, אתה עכשיו יודע שהיא חוזרת לסין, אתה רוצה לא להתאהב בה יותר מדי. אז אתה אומר לצחוק, אוקיי, אם הייתי אוהב אותה יותר מדי, מה הייתי עושה? את זה ואת זה ואת זה ואת זה, אז את זה ואת זה ואת זה אני לא אעשה. מוריד ווליום. אתה הבנת, זה באופן מודע, אבל להיות מודע. או הפוך, אם הייתי אוהב אותה יותר מדי, הייתי מתנהג בצורה מסוימת, אז אני אפסיק את ההתנהגות הזאת. למה? כדי... כי המוח עובד הפוך, כי לכאורה, מי צריך את זה בכלל, אם אתה אוהב, אתה אוהב, אתה לא אוהב, אתה לא אוהב. אבל יש פה... מה שאני בעצם אומר שיש פה גם התנאיה הפוכה, שדרך הפעולה, המוח מניח הנחה על עצמו. אם בן אדם, נגיד, עוזר למישהו, אז הוא מניח שהוא אוהב את המישהו הזה. אחרת למה שאני אעזור לו? ואז בזה משתמשים לשני הצדדים. זאת אומרת, אם אתה לא רוצה לאהוב אותו, אז תפסיק לעזור לו. אם אתה רוצה לאהוב אותו, תעזור לו יותר. אני מבין מה שאתה אומר, הגיוני מה שאתה אומר, אבל כן. אז קפצה לי המחשבה של הקטע הרנדומלי. מה הגיוני? מה הגיוני פה? הגיוני שאתה עושה... תלמד את החידוש של העניין. כן, זה יפה. מה החידוש? החידוש הוא שאתה יכול לעשות את זה על ידי פעולות, להשפיע על המוח. מה? לדוגמה, מה אם אני רוצה לאהוב... לא, מה צריך לעשות? מה המהות של הרעיון? אל תיתן לדוגמה, מה המהות של הרעיון? המהות של הרעיון זה ש... שבעצם על ידי, על ידי הפעולה אתה יכול להשפיע, להשפיע על הרגש שלך. איך זה עובד? איך זה עובד? בזה שאתה בא נניח, אתה מדמיין מה היית עושה. לא, אני לא שאלתי מה איך עושים את זה, שאלתי איך זה עובד, מה הלוגיקה שזה עובד. כאילו זה, כאילו אתה משדר למוח שזה, כאילו מביא את המציאות לקראת זה. אז זה מה שהבנתי. לא, אבל זה לא מה שאמרתי. מה את הבנת? מה את הבנת נראה לי נכון, מה הבנת? שיש דבר כזה שנקרא התנאה הפוכה. שאנחנו קראנו לו פה התנאה הפוכה, סתם קראנו. לא משנה, אוקיי, ש... אם יש סיטואציה מסוימת, נגיד אתה אוהב מישהי, כשאתה אוהב אותה אז אתה עושה פעולות כאלה וכאלה וכאלה. עכשיו יש סיטואציה שאתה... שאתה מניח שאם אתה אוהב אותה תעשה כרה וכרה. שאם אתה מניח שאתה עושה את הפעולות האלה והאלה, אז אתה הולך הפוך. אז אתה עושה את הפעולות האלה, ואז בעצם אתה, המוח אומר, אם אני עושה את זה, אז סימן שאני אוהב אותה, ואז אתה אוהב אותה. נגיד ילד לדוגמה, נגיד שילד לא אוהב לעשות שיעורים. עכשיו בוא נלביש את זה על גוף שלישי. ילד לא אוהב לעשות שיעורים. אנחנו רוצים להגיד שהוא אוהב לעשות שיעורים. אז אנחנו נשאל את עצמנו את השאלה הבאה. אם הוא היה אוהב לעשות שיעורים, איך הוא היה מתנהג? אז כנראה שהוא היה מסדר את הילקוט, כנראה שהוא היה מסדר את המחברות, כנראה שהמחברות היו יותר מסודרות, כנראה שהיה לו מקום לעתים בחדר, נכון? אחרי שהתחיל לעשות את זה. מה שהוא מתחיל לעשות את זה, משדר לו למוח, אני אוהב לעשות שיעורים. כן, אבל אני מבין מה שאתה אומר, במקרה הזה, לדוגמה, הוא ישנא אותך יותר. ואני לא אומר שזה יעבוד ב-100%, ואני לא אומר שזה בהכרח יעבוד, אני מסביר את הפרינציפ. גם זה אחד מהכיוונים, אתה רוצה לגרום לילד לעשות שיעורים, תגיד לו, בוא בבקשה, אל תעשה שיעורים, אבל בוא בבקשה, נבחר, בוא נסדר את ה... בוא נעשה שם, דברים יהיו מסודרים, בוא נסדר את העטיפה יפה, בוא נסדר את העטים, בוא נסדר את זה. אז דרך זה, כשהוא מסדר את זה, את הדברים, אז זה אומר לו, אז הוא שואל את עצמו, למה אני עושה את זה? אז אפשרות אחת תהיה, אני עושה את זה כי אמור לי לעשות את זה, ולא מעניין אותי ולא כלום. אפשרות שנייה תהיה, זה כמו לשתול לו מחשבה דרך הפעולה עצמה. כל למה אני עושה את זה? כי אני אוהב את השיעורים, כי אני אוהב את זה. כמו נגיד שאומרים לילד, תיתן לו את המשחקים שלך, תתחלק איתו למה, כדי ליצור עדנה במוח, אתה אוהב אותו, אתה נחמד אליו, את הדברים כאלה. ואותו דבר, בסדר, אבל לזכור, כי מזה גוזרים מלא דברים. אם לדוגמה נגיד אתה רוצה שילד
לא ירגיש משהו כלפי משהו, אז תשים לב שהוא לא עושה פעולות מסוימות. נגיד שהוא לא יהיה חבר של מישהו מסוים. אז אתה לא צריך, אם הוא היה חבר מאוד טוב שלו, מה הוא היה עושה? הוא היה נגיד לדוגמה, מתעניין בו מדבר עליו, אז בוא נוודא שהוא לא מדבר עליו. למה? כי אם הוא נדבר עליו, כי אם הוא ידבר עליו, זה עוד לא לגרום לו לחשוב שהוא חבר שלו. לכן אל תדבר עליו, או בוא תדבר על הדברים שליליים כדי לשתול לו שאתה לא חבר שלו. כן, זה... ואני אחדד עוד פעם. בדרך כלל זה הולך הפוך. יש איזו מחשבה שמחזקים אותה, ואז היא יוצרת את התוצאה. אז אני אומר, בוא נתחיל מהתוצאה אל המחשבה. שבינם עושה איזו פעולה, או שמישהו עושה פעולה, המוח, תוך כדי שהוא עושה את הפעולה, שואל את עצמו, למה אני עושה את הפעולה? ואז יש הרבה תשובות ללמה אתה עושה את הפעולה, ואחת התשובות אומרת, כי כנראה מי שעושה את זה, ככל שבן אדם יותר מאמין, בוא נחדד את זה יותר, ככל שבן אדם יותר מאמין, שהפעולה מתחייבת, או אפשרית רק אם זאת הסיבה, ככה מחייב שאם הוא יעשה את הסיבה, הוא יותר יחשוב את הסליחה, את הפעולה, ככה יותר יחשוב שהסיבה נכונה. אם בן אדם לדוגמה חושב, שמי שנגיד מנקה את הבית שלו, בהכרח זה אומר שהוא אוהב ניקיון, נניח. אין שום אפשרות בעולם שבן אדם שלא אוהב ניקיון שינקה את הבית שלו, וכל מי שאוהב ניקיון בהכרח מנקה את הבית שלו, בסדר? בוא נגיד את זה ככה.